חטא העגל. כתבה ריקי זקן. משה רבנו עלה להר סיני, ומסביב להר אשן ולפידים. בני ישראל סביב ההר עומדים, ולמשה רבנו מחכים. אך משה בושש, והעם מלחכות התייאש. חשבו שמשה מהר סיני לא ישוב. בחו העם אל אהרון, ביקשו שימצא להם פתרון. אהרון, אחיו של משה רבנו, לא ידע מה לעשות. לחצו על אהרון, עשה לנו אל אחר, מפני שמשה מהר סיני איננו חוזר. לאהרון כאב, בלב כבד ביקש מכולם שיביאו אליו תכשיטי זהב. לאהרון כאב, משה לא שב, ועשה להם עגל זהב. עגל זהב, מעשה ידי אדם, ואמר, זה העגל, זה האל. משה, מהר סיני, יורד עם שני לוחות הברית, חקוקים באצבע אלוקים. משה רבנו אל בני ישראל שב, ראה עגל נוצץ מזהב, ובני ישראל לעגל משתחווים. ושיבר משה רבנו את שני לוחות הברית. שני לוחות הברית החקוקים באצבע אלוקים, כעת מנופצים. לקח משה רבנו את עגל הזהב, תחן דק דק, ואל המים זרק. ובני העגל גם באו אלון שם. משה רבנו עלה להר סיני בשנית, ומסביב להר אשן ולפידים, ובני ישראל סביב ההר עומדים, ולמשה רבנו מחכים. ועשה אלוקים שני לוחות ברית כראשונים חקוקים. משה רבנו שב עם שני לוחות הברית בידיו, וקיבלו ישראל את התורה.